תשמעי, זה הפתעה. זה הפתעה, הדבר הזה זה הפתעה. כשאנחנו מדברים על מסעות לקוח כמעוני, ואנחנו רואים ש-46% ממסעות הלקוח הכמעוני מתחילים בחיפוש בגוגל, מבחינתי עדיין ב-2023, כשאנחנו מדברים פה על זה הפתעה. עכשיו, שימו לב, אנחנו מבינו פה נתונים של e-commerce DB, זה לא פעם ראשונה שאנחנו מבינים את הנתונים. משם אנחנו מבינים נתונים שהם מהימנים, מעודכנים. חלק גדול מהפעילות הכמעונית ברחבי העולם, רכשת באינטרנט מן הסתם, אנחנו מדברים בקנה מידה עולמי, נתח השוק המקוון מסך הרכשות הכמעוניות היה מעל 16% בשנת 2022, הוא צפוי להגיע לחמישית, זאת אומרת ל-20% עד 2025. יש לנו פה את סטטיסטה דיגיטל מרקט אינסייט, ארצות הברית או בסין, הרכשות המקוונות מתקרבות במהירות לרב של 33%, מציאות הקניות הופכת יותר ויותר רב תחומית, היא משתנה, התפתחת באופן דינמי, כדי להתאים ללוחות הזמנים העמוסים של הצרכנים. השילוב של שירותים לא מקוונים ומקוונים, אופייני למסע ממוצע של לקוחות ב-2023. עכשיו יש פה דוח קניות נוכחי של קלרנה, הוא מראה ש-80%, 81% מהרוכשים בחנות פיזית ערכו מחקר קודם באינטרנט. זאת אומרת, לפני שהם הגיעו, הם ערכו מחקר קודם. זה לא מפתיע, רק אני עדיין ככה בקטע של ההפתעה שזה עדיין ככה גוגל, למרות שהם נמצאים פיזית בחנות, רוב הקונים גולשים באינטרנט בחיפוש אחר השוואות מחירים או ביקורות מוצרים, 70% מהקונים דיווחו על שימוש בסמארטפונים שלהם בחנויות לצורך מחקר דומה, זאת אומרת, הם נמצאים פיזית בחנות והם עדיין עושים את הבדיקה באינטרנט, האמת שגם אני עושה את זה. על פי ניתוח קלרנה, רוב מסעות הלוקח ללא קשר עם הרכישה מסתיים באופן מקוון או לא מקוון, הם מתחילים בנקודת מגע מקוונת, זאת אומרת כן באינטרנט. 46% מתחילים בחיפוש באינטרנט דרך גוגל או מנוע חיפוש אחר. חנויות מקוונות מדורגות במקום השני, כאשר 40% מסעות הלקוח מתחילות שם. הערוץ הלא מקוון הרלוונטי היחיד בהשוואה זו הוא חנויות פיזיות. קצת יותר משליש מהלקוחות מתחילים בהם את המסע הקניות שלהם, בערך אחד מכל ארבעה מסע קניות מתחיל באתר השוואות מחירים. שוב, יש פה טענית שאנשים מתייעצים ודברים כאלה, אז שוב, אנשים מדברים על אינטרנט, זה מגיע לאינטרנט, זה קטע שזה עדיין גוגל, אוקיי, search engine, פה רושם לדוגמה גוגל, אנחנו הבאנו את גוגל או אתרים אחרים, זה עדיין, זה קטע.